שלום לכם, הוא נולד בקריית ביאליק, לאב איש עסקים, לאם עורכי דין, לאחר גיוסו לצה"ל, שירת כלוחם או כמפקד קרבי בצנחנים, כשהיה בן 23, נפצע קשה בלבנון ואיבד את עינו. חמש שנים לאחר הפציעה הוא פנה לקריירה עיתונאית, כתב ופרשן בנושאי ספורט. בהמשך גם לא מעט בענייני צבא וביטחון, עד שיום אחד הגיע חברו יאיר לפיד והציע לו לרוץ איתו לכנסת. יחד הם הקימו את מפלגת יש עתיד. אורח עניין אישי היום חבר הכנסת עפר שלח. חבר הכנסת עפר שלח, שלום. שלום, שלום. דייקתי בפתיח. עד עכשיו שום טעות. טוב, לפני הכול צריך לנקות את השולחן הזה, ממש. בפעם האחרונה שהיית כאן התעוררה כאן סערה. אני ראיינתי אותך המון פעמים, אני לא זוכרת דבר כזה. קורה, אני כבר דיברתי על זה די הרבה, נשאלה שאלה שלטעמי לא הייתה צריכה להישאל, אני הגבתי לא במקום, התנצלתי על זה, נגמר. טוב, בואו נמשיך הלאה. אה, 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 אחת השאלות אה, עסקה בנושאים, אה, בנושאים אה, של כחול לבן, העניין שגלגל אתכם, יותר נכון, אה, לכחול לבן, מעניין אותי לחזור איתך לימים ההם. אתה ויאיר לפיד זה אנשים עם הרבה מאוד אה, אגו. איך זה קרה שאתם, דווקא אתם נטמדתם בתוך מפלגה של אדם שבסופו של דבר אתם לא יודעים עליו הרבה כפוליטיקאי? לא, לא יש... אני לא מסכים עם חלק מההנחות היסוד. אחד, מה זה נטמן? היה אה, חיבור בין אה, אה, יש עתיד לבין חוסן של בני גנץ, שבסקרים, שהם המציאות שאיתה אתה עובד, בטח בתנאים שלפני של בחירות. לחוסן היה יתרון משמעותי עלינו, ולכן זה היה מתבקש שבני גנץ יהיה מספר אחד ברשימה הזאת, וכך היה. וכשאחד שזה דבר כזה קורה, אז אתה הולך לשם ואתה עושה כמיטב יכולתך כדי שהמסגרת הזאת תצליח. לגבי לא ידענו, אני לא יודע, אני הכרתי את בני גנץ, אני מכיר את בני גנץ בערך מאז שהיינו קצינים, שנינו בצנחנים באותו זמן, לפני הרבה שנים. חשב... הוא <חשבת> עשה <חשבת> צעד אחד בפוליטיקה בתקופה הזו, שבה הסכמתם נכון. שהוא יהיה מספר אחת. נכון. אבל uh, uh, אני, אני שוב אומר, בדעת הקהל, כשאתה הולך לניצחון בבחירות, העובדה שבדעת הקהל בני גנץ בוביל באותו זמן על יאיר לפיד, זו, זה הדבר העיקרי שעליו הלכנו. Uh, ואני אומר, עבדנו בכל מאודנו כדי שזה יצליח. אני עדיין חושב, עם כל מה שקרה, ובטח נדבר על מה שקרה, שהיה טוב יותר לנו אם היינו מנצחים בבחירות, בני גנץ היה ראש הממשלה ולא הייתה, uh, לא היינו בסיטואציה הבלתי אפשרית של היום, שעם ראש ממשלה עם שלושה כתבי אישום. אבל זה לא קרה, והשאר את מכירה. בסוף היית ממקימי הפלטפורמה הזו, ישבת שעות ארוכות בווילה של הלל קומרינסקי, היועץ של יאיר לפיד, בסביון, ומעניין אותי שאתה יושב שם שעות ארוכות, אתה מבין שזה הדבר הנכון לעשות, או שאתה אומר, טכנית המספרים מראים שזה מה שצריך לקרות, אז בואו נעשה את זה בשיקול קר. אני אומר לך, מורן, אני, אני חושב שאת זוכרת את הימים האלה. זה לא היה מוטל, זה לא היה מוטל בסימן שאלה כשנכנסנו לחדר. כתוצאה מהמציאות, שוב... נכנסת, אמרת, זה דבר שאני צריך לעשות אותו, נצא מפה כשאני עושה לא, את לא. זה. לא, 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 אני אומר, העובדה שבני גיינץ הוא המוביל, לא הייתה אז אה, בסימן שאלה. הייתה אה, רוטציה, כל הדברים האחרים, והיה משא ומתן גדול לנהל כדי לחבר את כל העסק הזה. ועשינו uh, אותו, ועשינו אותו כמיטב יכולתנו גם לטובת uh, מה שחשבנו שהוא האינטרסים של יש עתיד, וגם כדי שהפלטפורמה הזאת תחזיק מעמד. ואכן הפלטפורמה הזאת רצה בשלוש מערכות בחירות, וצריך לזכור, את סוכמת את כל מערכות הבחירות של 19-20, היא קיבלה הכי הרבה קולות במדינת ישראל. אבל uh, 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 זה לא שום דבר מזה. לא הכין אותנו למה שקרה בסופו של דבר, אחרי מערכת הבחירות. כי זה. כשאתה יושב עם בני גנץ ואתה פוגש אותו לראשונה במסגרות כאלה, עם הפנים לפוליטיקה, ואתה מדבר איתו על ענייני כלכלה, וחברה, ומדינה, וביטחון, אתה מתרשם מה? שהוא הדבר הכי טוב שאתם יכולים להציע? זה... בהתרשמות האישית שלך, תעזוב את... את... את המספרים. כן, אבל את יודעת טוב מאוד שזה לא עובד ככה. זה לא כוכב נולד. אתה בתוך מציאות פוליטית. במציאות הפוליטית הזאת, שמה שקובע אותה באותה עת זה הסקרים. האיש היחיד שמציב תחרות ראש בראש לבנימין נתניהו זה בני גנץ. עכשיו, אתה חושב כמו שאנחנו חשבנו, יאיר לפיד חשב, אני חשבתי, החברים שלנו חשבו, שזה אה, אה, חשוב בצורה בלתי רגילה להחליף את בנימין נתניהו, גם בגלל אה, אה, העובדה שלא יכול להיות ראש ממשלה עם כתבי אישום, וגם בגלל דברים שאני אומר, היום רואים אותם במשבר הקורונה, ואני חשבתי על הדרך שבה בנימין נתניהו מוביל את ענייני המדינה עוד לפני כן. אם אתה מחבר אחת ועוד אחת, אתה מגיע לכחול לבן. ואני רוצה להזכיר, כחול לבן, בשתי מערכות בחירות, השנייה והשלישית, יכלה להרכיב ממשלה. זה לא קרה, אפשר <גיד> לנתח... בבחירות השניות, אם אביגדור ליברמן היה מסכים ללכת לממשלת מיעוט בתמיכת... חלק קטן מהרשימה המשותפת הייתה היום ממשלה בבחירות השלישיות עם צביקה האוזר ויועז אה, אה, הנדל ואורלי לוי לא היו בסופו של דבר. תמיד היה משהו שתקע אותו, את בן... בסדר גמור, אני רק אומר, זה היה אפשרי, כן? אה, וה, והפעמיים, בבחירות השניות והשלישיות, הגוש שאמר, קווי התיחום היו מאוד ברורים, כן נתניהו, לא נתניהו. גוש לא נתניהו, זכה ברוב בשתי מערכות הבחירות. לכן כל המחשבה של העסק הזה לא הייתה מופרכת, ואם היינו מצליחים בזה, היית מדברת איתי עכשיו בפוזיציה אחרת לגמרי. אבל אנחנו לא, בינתיים עברו קצת מים בנהר מאז הלילות האם בווילה אה, בסביון. היה, היה, היה יום, אה... יום אחד, אפילו לא לילה. בואו לא נעשה את זה מדי יותר מדי. התמונה מה. פורסמה בשעת לילה מאוחרת. לא היא מה... בלא יודע מתי פורסמה, היא הייתה אחר הצהריים. איך הייתה? אוקיי. בואו נראה קטע אה, קצת מה, משלב יותר מאוחר ונמשיך אה, לדבר על זה. אני אמרתי לבני גנץ, 36 שעות לפני שהוא פילג את כחול לבן, אגב, הצגתי לו אפשרויות, מיקי זוהר, אם אתה רוצה לדעת את האפשרויות, אני אלך איתך החוצה, אני אסביר לו, הן היו קיימות על השולחן. אבל אמרתי לו עוד דבר. אני יודע, הייתי חבר הנהלת קואליציה, אני יודע איך הממשלה הזאת תיראה. כל יום אתם תקומו לממשלה הזאת עם אה, בלוק של 58-59 ח"כים שכל מטרתם זה להכשיל אתכם. שהם מסתכלים עליכם עכשיו והם מתגלגלים מצחוק. כי ערימה כזאת של פתאים הם לא ראו בימי חייהם. הם מסתכלים עליהם עכשיו ומתגלגלים מצחוק, כי האוכל שהם יאכלו אתכם, תאמינו לי, פירנות לא אוכלות ככה. אין, לו הייתה ארוחה כזאת מאז שסגרו את המזנון הבשרי פה בכנסת. צדקתי. לא יוצא הרבה לפוליטיקאי להגיד, צדקתי בכל מילה. כבר אמרת, יצא לך כבר להגיד, אמרתי לכם? לא, לא, לא צריך. תראי, זה לא שמח. זה לא ואגב, באמת אמרתי לבני גנץ בשיחה שהייתה אצלי בבית 36 שעות לפני שהוא פירק את כחול לבן. אמרתי לו מה הולך לקרות, כי אני הכרתי את המציאות הזאת קצת יותר טוב ממנו. אני לא שמח שזה קרה, לא בשביל עם ישראל, ולא, ואין לי שמחה לעד לבני גנץ ולכחול לבן. אני חושב שהוא עשה... טעות קולוסלית, חשבתי ככה אז, ואני חושב ככה גם היום. אגב, מה מערכת היחסים ביניכם, בינך, בין בני גנץ וגבי אשכנזי? בסוף, אתה יודע, הייתם מאוד קרובים אז. אתם נפגשים בפרסה, במזנון, מאחורי המליאה, אתם מדברים או שאין לך עניין בשיחות איתם? לא, לא, הם לא... תראי... עם גבי אשכנזי הייתה לי לאורך השנים מערכת יחסים יותר אישית, בשנים שהוא היה אז גם רמטכ"ל, מנכ"ל משרד הביטחון. אני יכול לגלות לך שאחד האנשים שעמיר פרץ דיבר איתם, לפני שהוא מינה את גבי אשכנזי למנכ״ל משרד הביטחון ומשם מונה הרמטכ״ל, זה אני. ותמכתי uh, בדבר הזה ככל שאמיר uh, התייעץ איתי עליו, ואני שמח שתמכתי בו, זה לא זה. אבל uh, uh, בסוף מערכת היחסים שלי איתם, הם לא כמו יאיר לפיד או אחרים, חברים שלי עוד מקודם, או חברים שלי באופן אישי. היא uh, בהקשר הפוליטי, ובהקשר הפוליטי אין, לה, אין, אין, אין לזה קיום היום. אתה מרגיש נבגד? נא. No. לא, אני מרגיש נפגעת בעניינים אישיים, לא בעניינים פוליטיים. אם בכלל, כן, אבל אה, אה, קשה לפגוע בי בהקשר הפוליטי. אני חושב שהם עשו, זה לא רק טעות, הם אה, בסופו של דבר הנחילו מכה עצומה למיליון 200 אלף איש, שבאו והצביעו בעד אלטרנטיבה שלטונית, שהאמינו ביכולת שלה לקום, שהאמינו למסר המרכזי, וזה לא יושבים עם ראש ממשלה עם כתבי אישום. את יודעת מה? הם אפילו השפיעו על החלטות בית המשפט. אחר כך, כשבית המשפט רואה לפניו כנסת של 80 חברי כנסת למעשה קואליציה, ואומר, אני לא הולך להתערב בזה, ומכשיר ראש ממשלה עם כתבי אישור. וכן הלאה. אבל הם עומדים, אתה יושב ביציע, והם בולמים יוזמות חקיקה מסוכנות, הם בולמים פיטורים של היועץ המשפטי לממשלה, הם בולמים סיפוח, הם בולמים כל מיני דברים בעייתיים, ואתם עומדים וצועקים מה... צדע, היה, היה מים מאוד מצחיק ב... סוף השבוע האחרון שבו כחול לבן מתגאה בזה שהיא בלמה את הגול התשיעי של ביירן מינכן בשמונה שתיים על ליברפול. תראי מה זה בולמים? זה, זה, זה לא תכלית, כל זה היה נבלם אגב. אם היינו שומרים, אם היינו הולכים על התוכנית המקורית, משתלטים על הכנסת, ממנים את מאיר כהן ליו"ר הכנסת, ממשיכים להחזיק רוב של 61 בכנסת, כל יוזמות החקיקה האלה לא יכולות לקום ממילא. זאת אומרת, הם מתגאים היום שהם זחלו לכנסת, המליכו את נתניהו, שברו את אמונם של מיליון ומאתיים אלף מצביעים בשביל לעשות משהו שהם יכלו, לא... או, או חלק ממשהו שהם יכלו לעשות אותו גם פה. למה רבה. שאלתי אותך על ימי הווילה בסביון, או גני התארוחה אם תרצה, איפה כן. שזה לא uh, נידון? כי אתה, יש לך חושים פוליטיים, ואני מניחה גם אחרים, מאוד מחודדים. אתה יושב מול בני גנץ, אתה uh, לא מבין את זה שהוא ברגע קריטי לא יעמוד באומץ? אני שואל באמת, אתה לא הבנת את זה? תראי, זה מאוד קשה לחזות, כי את לא יודעת איזה רגע קריטי זה יהיה. ואני חוזר ואומר, אנחנו, תארי לעצמך שבספטמבר, אביגדור ליברמן היה מסכים ללכת לממשלה שארבע אצבעות של הרשימה המשותפת הספיקו כדי להקים אותה. היינו היום בסיטואציה אחרת לגמרי. לכן אתה, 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 אין ודאויות בחיים הפוליטיים, אתה הולך על הדבר הנכון, וזה היה עדיין הדבר הנכון באותו רגע שזה קרה. טוב, זו לא הפלטפורמה היחידה שהקמת, הזכרתי, בפתיח, גם את יש עתיד. היית ככה שותף אה, בהקמתה, בוא נראה רגע קטע קצר. אז בוא אני אשאל את זה כן. בעדינות, כי אני יודע כן. שהוא מסתכל עכשיו בטח. כן. אם הוא הכריח אותך לעשות על הגב קעקוע של הפרצוף שלו, אני רוצה שתגע <laughs> בקוס בנונשלנטיות. <laughs> אותך, אני אציל אותך, עופר. אנחנו יכולים לדאוג אני... לך. אני... אנחנו הוצאנו אנשים ממקומות קשים. <laughs> אנחנו יכולים לחלץ אותך מישהו. אני לא בטוח שהוצאת אנשים מאיפה שיש לי קעקוע. <laughs> <laughs> אני הבטחתי לילדיי לפני הרבה שנים שאני אעשה קעקוע ואני נורא רוצה ואין לי זמן. ואין לך זמן? כשיהיה לי, אני אראה לכם. כבר <laughs> שאנחנו <laughs> <laughs> רואים את יאיר לפיד נואם ברחבי אירופה. לא קצת מאכזב אותך שיאיר מינה את עצמו להיות הסנגור של המדינה מול עוכרי ישראל בבלגיה, באנגליה, בשוודיה, ואותך הוא שלח להיות הסנגור שלו מול ליאור שליין בהרצליה? אנחנו שלחנו את יאיר לדברים הקשים, דברים הקלים, שולחים אותי. זאת החלוקה ביניכם? הוא הולך לדברים הקשים? <laughs> <laughs> תראי, זה... זו מעבר ל, לחברות אישית שבאמת אין לה קשר לתהפוכות הפוליטיות, כי היא גם יותר ותיקה וגם אה, עמדה ברגעים הרבה יותר קשים והרבה יותר אינטימיים, זו שותפות פוליטית במובן הפשוט שלה. אנחנו מתייעצים על הרבה מאוד דברים, אנחנו שותפים להרבה מאוד אה, החלטות, אה, וכן, זה כולל מי שחושב שהוא יבוא לפוליטיקה. ויהיה לו, דרכו תהיה סוגה בדבש ושושנים, <laughs> לא בפוליטיקה שאני מכיר. אבל היחסים איתו, כלומר החברות הקרובה איתו, זה מה שמכניס אותך לפוליטיקה, או שזה היה איזשהו אה... לא. סיבות מסתדרות? לא, לא, לא נכנסתי לפוליטיקה בגלל שחבר שלי הקים מפלגה. <laughs> היו לי הצעות פוליטיות עוד קודם, נדמה לי פעם ראשונה ב-2003 כבר. <laughs> ואז בהקשר האישי, ובבשלות לחיים הפוליטיים פשוט לא הייתי שם. לא ב-2003 ולא ב-2009 ולא בזמנים האחרים. אני נכנסתי לפוליטיקה וזה נשמע כמו נאום נדוש ונוטף דבש של פוליטיקאי. אני נכנסתי לפוליטיקה, מפני שבשלב מסוים של חייך אתה מסתכל על... מה אתה, לא רוצה להגיד, את תשאיר אחריך, אני מתכוון להיות פה עוד הרבה זמן, אבל בסופו של דבר מה שאתה משאיר לילדים שלך, לילדים שלהם, איזה מדינה, תראה, הייתי עיתונאי 25 שנה עם דעות די חזקות ומוצקות, עם רצון לשנות ולהשפיע, ואין מה לעשות, המקום לשנות ולהשפיע זה המקום שאנחנו יושבים בו עכשיו. כל השאר, זה נחמד, זה חשוב, אני לא מזלזל בזה. זה לא דומה בכלל למה שאתה יכול לעשות בתוך המערכת הזאת. במקרה יצא שבאותו זמן יאיר הקים את יש עתיד, המסגרת נראתה לי נכונה, או הכי נכונה מכל המסגרות שיכולתי להיכנס אליהן, וזאת הייתה החלטה. ובכל זאת אתה מדורג ברשימה רק מקום שישי? תרשה לי להניח שבמשא ומתן אחר שהיית מנהל יכולת להיות מדורג קצת יותר גבוה, זה לא סיכון? למה דווקא המקום הזה? לא, ככה זה יצא. אגב, היה ברור... הייתם על חד ספרתי בהתחלה, לא היה ברור מה יקרה איתכם. לקחתי את הסיכון ואיכשהו גמרתי בשליש העליון, כן? זה לא היה זה אני גם, המקום אה, אה, ברשימה הוא לא בהכרח קובע מה תקבל בתפקידים אם וכאשר יהיו תפקידים, זאת לא הייתה הבעיה. עד כמה אתה מרגיש שמשפיע אה, על מה שקורה? היו תקופות שאמרו פה אנשים אה, ביש עתיד, יש נתיב עופר שלח, יש נתיב שי פירון, כל אחד ככה מושך את המפלגה לאופי אחר, לגוונים אחרים. אני לא, לא רוצה ל... לפגוע בפרנסתם של כמה מאמיתייך, אבל uh, כמו חלק גדול ממה שנאמר על יש עתיד לאורך השנים, זה, זה לא רציני. בואו נדבר רגע על הפוליטיקה. מצד אחד, יש לך קול די ברור ועצמאי, דיברת על זה. מצד שני, הפוליטיקה מכניסה אותך גם לסוג של מסגרת שבה אתה צריך, מה לעשות, גם למתן את עצמך בגלל שיקולים מפלגתיים, קואליציוניים ואחרים. אתה מסתדר עם זה? כן, תראי. אתה בא לפוליטיקה בשביל להשפיע, ובשביל להשפיע מה לעשות או להשפיע במקסימום, אתה צריך להיות בעמדות מסוימות, והמסגרת שבתוכה אתה אה, נמצא צריכה להצליח. עכשיו, זה, זה מעניין, את יודעת, אני, הזכרת בהתחלת השירות שלי בצרכנים, מהימים שהייתי בצבא ועד שנכנסתי לפוליטיקה, הייתי בעצם בקריירה שבה התעסקתי עם עצמי, זאת אומרת, המסגרות שהייתי בהן, ועבדתי בהרבה יותר במסגרת אחת, הם היו תירוץ בשביל זה שאני אכתוב, או אני אופיע בטלוויזיה, או אני אעשה ככה וככה. פה המסגרת חייבת להצליח. וכדי שאני, במובן הכי אישי, הכי אנוכי לכאורה של הדבר הזה, אהיה בפוזיציות שאני רוצה להיות בהן, המסגרת צריכה להצליח, ובשביל זה אתה עושה, בגבולות שלך, אתה עושה כל מה שנכון. ופוליטיקה היא לא תחרות של הבעה הכי מדויקת של עמדתך. היא תחרות של להגיע לעמדות השפעה עכשיו, בתוך זה אתה עושה פשרות, אתה עושה טעויות, אתה עושה את כל הדברים שבן אדם עושה. אתה לא מאבד קשר עין עם המטרה, ואתה מנסה כל הזמן גם לבדוק את עצמך, שאתה לא חוצה את הגבולות של עצמך, לא חושב שחציתי. אתה לא חוצה אותם. איך אתה מגדיר את הצלחת המסגרת, יאיר לפיד ראש ממשלה? א', כן. ב', כל עמדת... אני אומר א', מפני שזה לא... לא תלוי רק בזה. כמובן שהמטרה שה העיקרית, המהותית, היא להגיע לשלטון, ולהגיע לשלטון, זה אומר יאיר לפיד ראש ממשלה, עופר שלח בעמדה אה, שהוא אה, אה, מהאנשים המשפיעים במדינת ישראל. שר ביטחון? אה, לא, לא בהכרח, לא בהכרח. שר אוצר בעיניי יותר משפיע משר ביטחון. אבל אה, אה, אני התייחסתי לשר ביטחון בהקשר שאני חושב ששר ביטחון, כמו הרבה תפקידים אחרים, הוא פשוט תפקיד שלא נעשה נכון ברוב ממשלות ישראל. אבל אני אומר, כל מקום שבו אנחנו נשפיע את ההשפעה הכי חזקה שאנחנו יכולים, ובוודאי שלהיות בשלטון זה הכי חזק. אבל איפה הקול שלך כל בעיניך יכול לבוא לידי ביטוי הכי טוב, הכי מועיל? מה, במשרד האוצר, במשרד הביטחון? אני פעם אמרתי למישהו שאני רוצה להיות בכל משרד שבו אני יכול לחולל מהפכה. ואני חושב שבמשרד הביטחון אני יודע, לא רק שאני יודע, הנחתי על השולחן מהפכה. בפני הציבור הישראלי, גם בספר שהוצאתי כחבר כנסת וגם בסך כל העבודה mm -hmm. שלי כחבר ועדת חוץ וביטחון. אני חושב שאת שואלת אותי מה עמדת ההשפעה הכי גדולה ב... ב ממשלה בישראל, שר אוצר בלי ספק. אז הזכרת את הספר שלך, הספר האחרון, האומץ לנצח, מקעקע למעשה את תפיסת הביטחון שלנו, לא, ושם כי, אתה אומר... לא, קשה לקעקע כי היא לא קיימת. כי, אז... ושם okay. אתה אומר, הרמת לי להנחתה, בן גוריון היה המנהיג האחרון שעיצב את תפיסת הביטחון ואת פני הצבא, מאז מועל הדרג המדיני בחובתו להוביל את התחום החשוב ביותר בחיינו, תהליכי הדיון לקויים, הראייה קצרת טווח וההחלטות אינן עקביות. האמירה הברורה הזו שלך קשורה גם למה שאתה ראית כלוחם, כאבא ללוחם, כחבר כנסת. איפה זה הכי פוגש את ה... תראי, אני אה, אה, בלי ספק אה, תוצר בין השאר. אני והרבה בדור שלי של מלחמת לבנון הראשונה. אנחנו הדור שנכנס ללבנון ב-82'. אני הייתי כבר קצין מילואים צעיר, אבל אה, חלק מהחברים שלי עוד היו בסדיר. איבדתי בשבוע הראשון, אולי עשרה חברים, אנשים שהכרתי ואהבתי שנהרגו, וכל זה בשירות מלחמה שבדיעבד הייתה מלחמת שולל, ובשירות תפיסות ותהליכי קבלת החלטות, שבחלקם אני נלחם עד היום. שאתה מבין את זה, אגב, בזמן אמת, אז כבר? יש איזו תחושה, יש איזו תחושה. אני אגיד לך, זה נורא מעניין. כשהתחילו ההכנות למלחמה, שהתחילו שנה קודם, אני הייתי עדיין בסדיר, הייתי אה, סגן מפקד אה, יחידת החבלה המוצנחת, והסתכלתי על זה כמעט אה, כמו קצין סדיר, על איפה אני אעשה ומה אני אהיה ואיך אני אביא לידי ביטוי את היכולות שלי. שנה אחר כך, אני כבר איש מילואים, ההסתכלות שלי היא אחרת לגמרי, וכן, יש תחושה של שקר באוויר כבר כשאנחנו נכנסים ללבנון. ומכאן... גם בהמשך הדרך, בדרך העיתונאית שלי, בספרים שכתבתי עוד לפני שנכנסתי לכנסת, בעבודה העיתונאית השוטפת שלי, וגם בדברים שראיתי כחבר ועדת החוץ והביטחון, כל הכשלים האלה באים לידי ביטוי, כן. הזכרת את השיר, שירות המילואים שלך בלבנון, 83', בעצם גם אתה חווה אירוע משנה חיים, אפשר להגדיר אותו. נפצע קשה, מאבד עין. אני... זה, זה נכון, אני יכול להגיד לך שברשימת האירועים ששינו את חיי זה זה אפילו לא בחמישייה הראשונה, אבל זה זה אירוע קשה, כן. זה, אתה נפצע קשה ואז מה מתאושש וכמה זמן זה לוקח? האמת, אה, זה לקח במובנים מסוימים, פיזית, תוך שבוע הייתי בחוץ מבית חולים ולמעשה אה, אה, לא, לא חזרתי אליו. אה, אני חושב שנפשית זה נקבע בשלושת רבעי שעה הראשונה אחרי הפציעה. אני נפצעתי, הייתי המפקד של הכוח שם, היו לי חיילים פצועים. אני הייתי מאוד מודאג מהאפשרות שיתקיפו אותנו אחרי זה, הפעילו עלינו מטען מרחוק. הייתי מודאג מהאפשרות שיתקיפו אותנו אחרי זה, ונכנסתי למוד של תפקוד ממש תוך כדי. נפגשתי לפני, כשכבר הייתי חבר כנסת, נתתי חוג בית ברמת הגולן, ובא אליי מישהו, והרבה אנשים אמרו לי לאורך השנים שהם טיפלו בי כשנפצעתי, לדעתי המספר הכולל של אנשים שטיפלו בי זה, זה בית חולים שדה. אבל הוא באמת היה זה, והוא תיאר לי את זה מנקודת מבטו, והוא אמר שאתה אמרת לנו, כשבאנו אליך, תעזבו אותי, תלכו לטפל בחיילים שלי, אני עסוק עכשיו. ואני זוכר את זה ככה, ואני וה... חושב שזה הכניס אותי לאיזה מוד של תפקוד. שברמה מסוימת גם היה, גם הוביל אותי אחר כך, בימים שלכם, הפציעה. היית, אתה מפקד על חיילים, אבל לא רק אתה, גם אביך אה, פיקד על חיילים. בוא נראה רגע קטע מהמליאה. אדוני היושב-ראש, במקום הזה ובמקום הזה, כמו בכל יום ובכל מקום, אני נושא עימי את אהוביי שעודם איתי, ואת אלה שאינם עוד. אני נושא את המורשת הגאה והקשה של המקום הזה, שבו נולדתי והייתי למי שאני. כשהיה אבי המנוח מפקד פלוגה בגדוד הנחל המוצנח, תחת פיקודם של אריאל שרון ומוטה גור. כן. אתה מדבר על... Uh, אתה אומר אהובי שעוד אמיתי, וגם אלו שאינם, אני מניחה שאתה מתייחס בין היתר גם לאבא שלך, תכף uh, ניגע גם במוות uh, של אשתך, אבל יש לכם יחסים uh, קרובים uh, לפני המוות? כלומר, כתבתם ספר ביחד, אני לא יודעת כמה אבות ובנים יוצאים למסע כזה של כתיבה פשוטה. היו לנו יחסים מאוד קרובים. אבא שלי היה באופן מאוד שונה מבני הדור שלי, שני הוריי נולדו בארץ. ובהרבה מובנים, גם כשהייתי לאבא בעצמי חשבתי על זה, המרחק הדורי ביני וביניהם היה לא גדול. אגב, המרחק הדורי ביני לבין ילדיי, במובן של הסביבה שלנו, הרבה יותר גדול. Uh, והחוויות uh, שאני עברתי היו דומות להרבה מהחוויות שהוא עבר. Uh, אבא שלי היה איש מאוד uh, חכם ומאוד... Uh, הוא היה האיש הראשון שכל אחד היה רוצה uh, בעצתו, בקרבתו. Uh, אני אגב, בקטע הזה בנאום, אני מתייחס לעובדה, לא העליתי את זה סתם, זאת אומרת, לא כמשהו סנטימנטלי, אלא סיפרתי שלאבא שלי כשהוא היה מ"פ היו שלושה מ"מים ששניים מהם נהרגו. בערבות הימים בקרבות, אחד היה עוזי יאירי שהיה מפקד סיירת מטכ"ל ונהרג במלון סבוי ואני כשהייתי אה, מ"מ היו לי שלושה מ"כים ששניים מהם נהרגו בשבוע הזה שאני מדבר ודיברתי על זה דווקא כסוג של חובה וציווי לאחד ל לשרת ולהגן על הארץ הזאת אבל שתיים לזכור את המחיר של הדבר הזה ולעשות את הכל בשביל ש... לא נצטרך לשלם אותו. אז במובן הזה, גם הלאומי וגם האישי מתחברים לי פה. אנחנו דיברנו קודם על אירועים משני חיים. איבדת גם את אבא שלך וגם את אשתך אה, בפער של עשרה חודשים, אה, לדעתי. Mm -hmm. על זה אפשר להגיד שזה אירוע ששינה את חייך? אה, אני יכול להגיד שהמחלה של אשתי, אה, שהייתה חולה בסרטן במשך שבע שנים, אנחנו רואים תמונה על המסך, זה הבן שלך איתי. בני שצנחתי איתו, כשהוא צנח, כשהוא היה בצנחנים. הנה מיכל עם... הנה מיכל משחקת סנוקר עם יאיר לפיד. זה בלי ספק, אני לא יודע משנה חיים, זה האירוע המשמעותי ביותר בחיי. דיברת קודם על אירועים משמעותי הרבה יותר מהפציעה שלי, בכלל לא דומה. זה דבר שאתה עדיין מתאבל עליו? עליה, בטח. אני... בוודאי, היא חסרה לי חסרון פיזי. אבל זה, זה לא רק העובדה שהיא חלתה ומתה, אלא החיים שהיו לנו יחד, בתוך הדבר הזה שהיו חיים בעוצמה בלתי רגילה, באינטימיות מאוד גדולה, ב, עם אמון מאוד גדול. זה דבר, אני אמרתי את זה כשהספדתי אותה, זה, אתה לא יכול לחזור מהחיים האלה ולהיות... זה כמו, אני נתתי אז את המשל, שזה כמו בן אדם שחי בחדר שמואר בנורה של 40 בת ועובר לגור בחדר שמואר בזרקור, כמו אלה שיושבים מעלינו עכשיו. זה מצד אחד כואב, זה כואב בעיניים, והבהירות הזאת היא מאוד קשה, ואתה לא יכול לחזור להיות מי שהיית. אני רואה שיש לך עדיין טבעת נישואים על ה... כמו שאני נוהג להגיד, שהיא תבוא לקחת אותה, אני... כן, אבל זה לא, זה לא סטטוס. כן? יש לי בת זוג, יש לי חיים... טובים ומלאים איתה, אני אוהב אותה מאוד. וזה... זה מיכל שמה לי, וכשמיכל תבוא לקחת, זה יהיה שלה. טוב, התרגשנו כאן לא מעט. בוא נעבור רגע ככה לשינוי... הוא במעבר חד. במעבר חד. בוא נראה קטע ונמשיך. <קיין>, פעם ראשונה שפגשתי את שלח ולא הבנתי מה זה הדבר הזה. הוא כאילו all around player, אבל הוא גם הכי טוב בכל עמדה. המשפט הנכון, המילה הנכונה, ברגע הנכון. שאר האנשים הם בני אנוש ובני תמותה, ועופר שלך הוא גאון. שום דבר. ב-77 היה לי הרבה שיער, תסתכלי, 800 אלף דולר, הוא מרוויח שם, לי יש שמונה דולרים. אני עשיתי הרבה מאוד שידורים בערוץ הספורט, ועדיין אני לא מאמין שמשלמים בבשביל זה. יש פרידה מערוץ הספורט ביום השידורים. יודעים לעשות קליפים אני לא יודעת מה אנשים חושבים על עופר שלח, הפוליטיקאי, אבל אני יודעת בוודאות מה חושבים על הפרשן. אתה מתגעגע? יש קווים מקבילים בין אז להיום? לא, אחד, לא מסתכלים אחורה בחיים. אני לא, לא... זאת אומרת, אני מתגעגע במובן הזה שנורא נורא נהניתי. באמת. זה להתעסק במטריה שאתה אוהב, וספורט זה מקום שבאים מאהבה. זה מקום שאם אתה לא בא מאהבה, אל תבוא. אה, שלא כמו הפוליטיקה בדיוק. אבל... ואני אוהב את האנשים. אני... רובם חברים שלי עד היום. ו... ועשיתי את זה באמת ב... בלב שלם באמת. אבל חלק מלעשות בלב שלם זה גם להגיד להגיד שלום כשצריך. אמרתי שלום כשצריך. דיברנו על ספורט, אתה בעצמך עושה ספורט ויש איזושהי שמועה לאיזה שיא לא נורמלי של ריצה שעשית. אפילו לא נעים לי להגיד את המספר, אולי תגיד אתה. אני מתכוונת למרחק. אני... הייתי בשיאי, שזה היה באזור גיל 50, מהשלושה, חמישה רצי מרתון הכי טובים לגילי בארץ. וכמה <קילומטר>, קילומטר רצת? עכשיו, <חשב> לא. ו ופעם אחת רצתי אולטרה מרתון של 90 קילומטר בדרום אפריקה. חוויה מופלאה. זה... רוב האולטראים בעולם אז זה... זה כאבים זה, בכל זה... הגוף, מה חוויה? זה כאבים במקומות, זה כאבים בסוליות של הנעליים. זה כאבים במקומות... שאתה לא מאמין שבן אדם יכול לכאוב, ובצד זה, זה כאילו ככל שהגוף דועך, הנשמה עולה, אז אתה שומר את זה. הדקות האלה שאני נכנס בקרטוע <laughs> לאצטדיון בדרבן אחרי 90 קילומטר, זה, אני ממש עוצם את העיניים ואני רואה את זה. והרבה פעמים כשאני יוצא לרוץ עכשיו איזו ריצה יומיומית כזאת, של 10-12 קילומטר כזה, שאתה רץ, אתה לא תזכור את זה אף פעם. כאילו, יש לי את זה בראש, את הרגעים האלה. ריצה זה דבר חשוב. בוא נדבר רגע על ריצה כשאלה אחרונה לסיום. יש סיכוי שנראה אותך גם רץ לבד בראש איזו מפלגת שמאל עצמאית לא מתנצלת, כפי שיש שטוענים שאתה צריך לעשות? קודם כל, טוב לי במסגרת הפוליטית שאני נמצא בה. עכשיו, מסגרת פוליטית היא מסגרת. אתה, אתה בסופו של דבר תמיד עושה את החשבון שלך. אני לא, לא מקדש. ואני חושב שעושה טעות מי שמקדש מסגרת פוליטית. אבל אם את שואלת, טוב לי ביש עתיד ואני מתכוון להישאר בה. חבר הכנסת עפר שלח, יש עתיד, תודה רבה על הרעיון. תודה לך. עד כאן עניין אישי להפעם, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה עם אורח או אורחת חדשים בתוכנית הזאת. אתם מוזמנים לצפות גם בחשבון היוטיוב של ערוץ כנסת. המשך צפייה מאנה, שתהיה לכם להתראות.